Explainable, אמיר נווה, מייק ארליכסון ואורי גורן מנסים להסביר מה באמת קורה בעולמות המשין לרנינג ו-AI. אהלן, איתנו היום ניר דיאמנט, יועץ בתחום ה-Gen AI, וניר לאחרונה פרסם, האמת, לפחות ריפו אחד שנחשפתי אליו, את ה-RAG Techniques, ולאחרונה גם Gen AI Agents, ותהיה בהתחלה גם איזה Controllable RAG שגם תפס תאוצה. ומעבר לריפו עצמו, שהוא מדהים, ואנחנו נעבור עליו היום, לפחות על חלקו, הוא תפס את תשומת ליבו של הריסון צ'ייס, מנכ"ל LangChain, שפרסם אותו וממש הודיע שזה אחד התכנים הכי פופולריים שלו, אז לכל הפחות שווה שתכירו. וניר, בוא תספר קצת עצמך, איך הגעת לזה? טוב, אז אהלן אורי, אז אני אתחיל אולי קצת מהרקע. אני בעברי, בהשכלתי, עשיתי תואר שני במדעי המחשב בטכניון, ועבדתי בתפקידי מחקר ואלגוריתמיקה בחברות השונות. ובשנה האחרונה אני יועץ עצמאי בתחום בעיקר של Gen AI, אני מגיע מעולמות ה-Computer Vision, אבל עשיתי שיפט די חד לעולמות של ה-Gen AI, ובעצם הדבר הזה הוא התגלגל. מצד אחד, בזמן שאני עובד בתור יועץ, אני רוצה לפנות לעצמי זמן ללמידה, גם להתעדכן בדברים שקורים, גם להתעדכן hands-on, ותוך כדי שאני עובד עם הלקוחות, אז מצאתי את עצמי גם צריך להסביר לאנשים שהם פחות מהתחום, פחות מבינים את התחום, את הקונספטים השונים, וזה ככה דחף אותי, בעודי יושב לבדי וקורא לתכנים וממש לעצמי את התכנים, אז אמרתי אני אעשה את האקסטרה מייל הנוסף הזה, ואני אסדר את זה בצורה יפה וקריאה, שעוד אנשים יוכלו להשתמש בזה. אני בעצמי הופתעתי מכמה שאנשים מצאו בזה שימוש וצורך, וכמה שזה התפוצץ ככה מהר, וזה נתן לי את המוטיבציה להמשיך ולפתח גם את הריפו הראשון של ה-RAG Techniques, וגם אחריו הוצאתי ריפו נוסף של Gen AI Agents, ואת שניהם ביחד אני עוטף במין חבילה וקהילה של דיסקורד, של אנשים שיכולים לדון לגבי זה, יכולים לשאול שאלות. כמובן שהקוד הוא אופן סורס, ולכן גם אנשים מוזמנים לתרום אליו ולהיות קונטריביטורס. אני חושב שהשם RAG Techniques הוא די מסגיר מה יש שם, אבל אני נכנסתי לריפו ויש שם באמת המון דברים, המון תכנים, באמת שפה גם מבחינת הסדר, רואים שהשקע בזה המון זמן, וכבר עכשיו שהרבה קונטריביוטרימס, אבל אנחנו הרי לא נעבור פה כזה אלגוריתם, מעניין אותי איך אתה מסדר כזה את המשפחות של הפתרונות, או את הגישות, בתור מי שגם מימש לפחות את רובם, כמו שיש בריפו. אז באמת, וזה משהו שתוך כדי הפיתוח אתה פחות חושב עליו, ואני חושב שזה משהו שכדאי לשים לב אליו בדיעבד, או מי שעכשיו בא ונחשף, אז כבר כן הריפו מסודר בצורה שהיא מחולקת לפי נושאים, שאני ממליץ אולי באמת לעשות איזשהו overview כללי, קודם כל רק לרפרף, לראות מה זה סוגים שונים ומה השיטות השונות, ואז באמת להיכנס לעומק. אני חילקתי את זה לפי משפחות של כמה דברים. יש את מן הסתם מסביר על הרג הפשוט, שזה הסימפל רג, למי שזה פעם ראשונה שהוא רואה ונחשף, וזה מימוש נורא ונילה ב3.5 סלים של נוטבוק וזהו. ולאחר מכן הוספנו, ותאמת שזה לבקשת מישהי מהקבוצת פייסבוק ששלחה לי הודעה, וביקשה איך הם יכולים לסמוך על התוצאות של מה שהרג שלהם נותן. וזה באמת סוגיה שמטרידה הרבה מאוד אנשים, מכיוון שאנחנו משלבים פה גם החזור של דאטה שאתה לא באמת יודע שעשית אותו כמו שצריך, וגם אחר כך אתה מכניס את זה לתוך מודל שפה שידוע בהלוסינציות שלו, ובזה שהוא יכול לג'נרט מידע שהוא לאו דווקא נאמן לדאטה שלך, ואתה רוצה לדעת שזה נכון. אז עשינו מין ככה משהו ניסיוני שקראנו לו Reliable RAG, שזה יש שם כמה שלבים באופן מהונדס שיכולים לעזור לייעל את ההסתמכות שלנו על מה שהרג בעצם עשה. והשלב הראשון זה שאנחנו בעצם מסתכלים על המסמכים שנשלפו, ואנחנו מסננים כבר מההתחלה את המסמכים הלא רלוונטיים
לקווירי, ולאחר מכן אנחנו מייצרים תשובה לשאלה באמצעות ה-LLM, ואנחנו שוב פעם מסתכלים על איזה מסמכים באמת תרמו לתשובה שנוצרה. אז את אלה שלא תרמו אנחנו מעיפים החוצה, יכול להיות שכל מי שהיה תרם וזה בסדר, אבל אלה שתרמו אנחנו משאירים, יש לנו ממש את הקונטקסט ששלפנו ברטריב, שאנחנו יודעים שהוא זה שתרם לתשובה, אז אנחנו חוזרים חזרה למסמך המקורי, ובאופן ויזואלי עושים highlight של הטקסט שתרם לתשובה על המסמך. ואז הבן אדם יכול לבוא ולראות את התשובה שנוצרה, וליד זה את המסמכים שלו, עם הקונטקסט בתוך המסמך שלו, ממורכר, ולהגיד, אוקיי, האם אני סומך על הדבר הזה שבאמצעותו יצרתי את התשובה או לא? ואנחנו מוסיפים גם איזשהו קומפוננטה קטנה של LLM as a judge, שעונה האם התשובה שנוצרה היא באמת היה אפשר להרכיב אותה על ידי הקונטקסט ששלפנו. אז זה ככה משהו שהוא קצת stand alone. אז רק לגבי זה, המטרה ב-Reliable RAG זה להוריד hallucinations או גם דברים נוספים? זה גם להוריד hallucinations וזה גם לתת ליוזר איזושהי שליטה או הבנה, הנה זה באמת, זה הדאטה שלי וזה מכאן באמת נבעה התשובה. אם אחר כך אתה תרצה לחפש references לאיך הוא יצר את התשובה הזאת, אז אתה רוצה באמת, יש לך הוכחה מוצקה מול העיניים. הבנתי, יש פה בעצם שניים, גם את הסוג של explainability וגם תיקוף, זאת אומרת הורדה של hallucinations, כי אם אתה רואה מאיפה זה מגיע, אז כנראה הסיכוי hallucinations קיים, אבל הוא יותר קטן. כמובן שזה לא bullet proof, אני חושב שאין באמת bullet proof בעולם הזה, אבל אנחנו מנסים לעשות את המיטב שלנו, וכמובן שזאת הצעה למימוש, אפשר כמובן לשפר את זה בכל יוריסטיקה שרק עולה לכם לראש, וכמובן אני אשמח לשמוע על כל שיפורים שיש לדבר הזה. אז האמת שאני אשמח שקצת יותר נתחפר באיך עושים Reliable RAG, א', כי זה מאוד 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 נפוץ, וזו דרישה סופר מתבקשת, גם אני שומע אותם הרבה לקוחות, של אוקיי, זו התשובה, על סמך מה, יש רפרנסים וכדומה, וב' אתה הזכרת כזה בעל פה המון המון שלבים, שנראה לי על כל אחד מהם בטח מי שעושה דוקטורט, כמו שלב ראשון זה הפילטור, איך אני מכניס לרג את המסמכים הנכונים עם איזשהו קרדיביליות. אז אני מכיר הרבה מאוד שיטות כאלה כמו keyword search, או דברים כאלה חסית basic, תאר לעצמי שיש עוד. אז מה בדרך כלל עושים? אז יש פה כמה חלקים שונים בתהליך הזה. אם אנחנו מדברים על השליפה נטו של הדאטה, אז אנחנו באמת יכולים להשתמש או במנגנון נקרא לזה הטריוויאלי, שזה ככה רוב השליפות של הרג עובדות שזה לפי semantic similarity, או לפי באמת keywords, שאתה יכול לחפש לפי מילה. אתה יכול לעשות שילוב בין השניים, אתה יכול למשקל, קומבינציה של השניים, אתה יכול לעשות פילטור לתוצאות שיצאו לך, שזה לפי מטה דאטה כלשהו. אתה רוצה מסמכים רק אחרי הראשון לתשיעי, או שאתה רוצה לבדוק איזשהו גיוון, אם יש לך שליפה של שני מסמכים מאוד מאוד דומים אחד לשני, אז אתה אומר, אוקיי, אני רוצה לשמור על איזשהו diversity, המסמך הנוסף הזה לא מוסיף לי הרבה מידע, אז או שאני אעשה להם מרג' או שאני אבחר רק אחד מהם, וככה אתה בעצם שומר על הרטריבל שהוא יהיה מספיק מקיף. ומצד שני, אתה יכול גם לעשות מה שנקרא re-ranking, כי התוצאות הראשונות שיצאו הן ממש מבוססות לפי היוריסטיקות האלה, זה סמנטיק, סימילריטי או keywords או whatever, וזה אין לו הבנה של התוכן, אין לו הבנה של הקונטקסט של מה שאתה מבקש בהכרח, וכאן נכנס שיטה שעושים re-ranking לתוצאות שיצאו, באמצעות נגיד שלפת את ה-20 מסמכים הראשונים, ואם לא עשית re-ranking אז כנראה שה5 הראשונים לצורך העניין, יהיה להם את הסמנטיק סימילריטי הכי גבוה לקווירי שהכנסת, אבל לאו דווקא התשובה תהיה שם, למה שעניין אותך. ואז תרצה בעצם באמצעות LLM לסדר את התשובות שיצאו, לפי סדר שהוא באמת עושה יותר שכל למה שיצא לך, וזה
אם למשל אתה תשאל, what is the capital city of France? אז אם יהיה לך משפט בדאטה שיגיד, the capital city of France is great, אז ה-semantic similarity יהיה מאוד דומה לקווירי, וסביר שהוא ישלוף את המשפט הזה בדירוג מאוד גבוה. לעומת איזושהי פסקה שהיא קצת מסורבלת, ותספר על הבירה של צרפת, וכמה שאכלת שם קרואסונים טעימים, ואיזה כיף היה לך, ובסופו של דבר שנורא נהנית בלילה בפריז. אז מודל שפה היה יכול להסיק מכל הפסקה הזאת, שהבירה של צרפת זה פריז, ובעצם לשים לך את הדבר הזה למעלה. או עצמך הקונטקסט הזה שהוא שלף, מתוך זה לענות הבירה של צרפת זה פריז. באמת שזה מעניין, כי זה קודם כל רי-רנקינג, רואים אותו הרבה במערכות המלצה, ותמיד מה שנורא הפריע לי ברג, זה שיש שני מודלים, יש מודל של אמבדינג ויש מודל של ה-LLM, של ה-Generation, והם לא תמיד מיושרים, בדיוק כמו שאמרת, The capital of France is great, סמנטית, לפחות באמבדינגס, אחלה, כן, זה דומה מאוד, אבל זה לאו דווקא קשור ל-LLM, אז פה בעצם זה איזשהו סוג של ישור, משתמשים ב-LLM ל-re-ranking, ואז כנראה באותו LLM בשביל ה-Generation, אז זה באמת נשמע פתרון מאוד אלגנטי. כל אלה הם בעצם עדיין, אפשר לקרוא את זה בסוג של ה-R, ב-Retrieval, איך לעשות Retrieval חכם. יש גם שיטות, הרי אחרי זה יש גם את הבנייה של ה-Query וה-Generation, ובכלל לדבר, מה עוד דעתך הוא קריטי כזה לגרום לתשובה של רג להיות Reliable? אז יש שיטות יותר מתוחכמות, שכאן אנחנו אולי היינו רוצים להתייחס לכל סגנון של שאלה בצורה שונה. זה מה שנקרא Adaptive Retrieval, ומי שירצה לשמוע על זה יותר יכול להאזין לפרק שלך עם לירון. וזה בעצם במשפט, אני אגיד שאם יש לך איזשהו query שאתה רוצה לבדוק על עובדות מסוימות, אז אתה יכול להעשיר את ה-query שיהיה יותר איכותי בהתאם לעובדות שיגיעו אחר כך. אם זה query שהוא אנליטי, אתה תרצה אז אולי לפרק אותו לאיזשהם תתי שאילתות, וכל שאילתה כזאת היא לשלוף בפני עצמה. יש עוד דרכים גם להסתכל על הדאטה, על המבנה של הדאטה בצורה שונה, שבמקום שהדאטה יהיה flat של הרבה מאוד צ'אנקים, באופן, לצורך העניין יכול להיות לך מאות אלפי צ'אנקים, אז הצ'אנקים האלה הם גם לא מכילים בתוכם ראיית קונטקסט של המקרה, ואז אם אתה תרצה להגיע לצ'אנק שהוא כן רלוונטי לשאלה, אבל הוא לאו דווקא מכיל בתוכו את הקונטקסט המתאים, אז אתה יכול לפספס אותו, ואז אתה יכול לבנות בעצם מבנה היררכי של הדאטה, לפי כמה רמות שונות, זה יכול להשתנות כתלות בכמות הדאטה השונה שיש, אבל הרעיון זה בעצם, נגיד להסתכל על מסמך שלם, לעשות לו איזשהו סיכום למסמך הזה, והסיכום הזה יצביע לכל אחד מהצ'אנקים שמרכיבים את המסמך. ואז אתה שואל שאלה, אז אתה קודם כל מגיע להיררכיה הגבוהה יותר, שיודעת, נגיד יש לך אוסף של סיכומים של ספר מסוים, אז אחד מהסיכומים האלה כנראה רלוונטי יותר לשאלה, ומשם אתה תדע לנווט את דרכך לצ'אנקים הרלוונטיים שמרכיבים את אותו סיכום. אז ככה אתה גם בעצם משפר את הרלוונצי של הרג. אז רק לוודא שאני הבנתי, נגיד בשביל מסמך ארוך, ניקח מסמך שהוא מטבעו ארוך, נגיד חוזה משפטי של מיזוג בין חברות, 600 עמודים. זאת אומרת, פעם אחת נעשה כזה בלמעלה, נגיד כל עמוד, אחרי זה נגיד כל פסקה וכל משפט, לכל אחד יהיה אמבדינג אחר, עם שלב של סיכום באמצע או בלי, וכשיש שאלה של המשתמש על החוזה הזה, נגיד אם אנחנו מחויבים בדיווח בצ'כיה, או לא יודע מה, שאלה מאוד מאוד ספציפית, אז אנחנו מתחילים בהתחלה לרמה הכי גבוהה, נגיד של סקשנים, מצאנו את הסקשן הנכון, אנחנו עושים זום אין, אנחנו עושים את הפסקה בתוך הסקשן, מצאנו את הפסקה, אנחנו עושים זום אין למשפט הכי מתאים. זה פחות או יותר רעיון? וככה אתה גם בעצם מנצל את ה-embeddings, כי הרי ככל שאתה מסתכל על embeddings, הרי embedding זה הורדת מימד למימד קבוע כלשהו מוגדר. אז אם אתה לוקח או הרבה מאוד מידע או סיכום של המידע, אז ה-embeddings שלו הוא יהיה שונה מבחינת התוכן שלו מ-embeddings של משהו שהוא ברזולוציה מאוד גבוהה של משפט מאוד ספציפי. למשל אם אתה תסתכל על ספר, אז
ואתה תעשה אמבדינגס לסיכומים של הפרקים, אתה לא תוכל לשאול שאלות על מה היה המשפט הספציפי שאמרה הרמיוני להארי. אז אתה גם בעצם משמר את היכולת שלך כן להסתכל בראייה רחבה, ואחר כך לגשת למידע שכן קיים ברזולוציות היותר נמוכות, בהיררכיות היותר נמוכות בעץ. אוקיי, ככל שאנחנו מדברים יותר, אני רק מבין כמה מידע יש בריפו הזה, ואנחנו just scraping the surface. אז זה בעצם אמרנו בסוג של חיפוש היררכי, זה בעצם כמה שאילתות לווקטור סרצ', נכון? זה מדהים. יש עוד טכניקות שאתך שווה כזה ליישם כשעושים reliable rag? לגבי reliable rag, יש לי שני דברים לומר בעצם. אחד, שהוא עם חפיפה חלקית, הייתי אומר, שזה בעצם retrieval with feedback loops, שאם אתה עובד עם הדאטה שלך, ויש לך איזשהם לקוחות שמשתמשים בדאטה הזה ושואלים עליו queries, יש queries שכנראה עתידים לחזור על עצמם בצורה כזאת או אחרת, אז אתה יכול לתת ללקוחות שלך ברגע שהם מקבלים תשובה מהמודל, לדרג את התשובה. אהבתי, לא אהבתי, אם אתה רוצה שזה יהיה כוכבים 1-5, ולפי הסטטיסטיקות האלה אתה יכול לקחת את ה-queries שקיבלו דירוגים גבוהים, כאילו את ה-queries עם התשובות שקיבלו את הדירוגים הגבוהים, ולהוסיף אותם בתור אוגמנטציה לאותו מסמך שממנו קיבלנו את התשובה לשאלה. ואז בפעם הבאה שמישהו יחפש את ה-query הזה, אז יהיה לו match מאוד גבוה מול המסמך הזה, כי הוא ייתקל ב-query שכבר היה שם, ששאל בדיוק את אותה שאלה, וגם יחד עם התשובה שכבר built in הייתה טובה, ואתה כבר יכול להחזיר אותה בחזרה. אז זה איזשהו סוג של reliability שמגיע מבן אדם, שישר את התוצאות האלה שיצאו, המשתמשים הקודמים למעשה. האמת שזה טיפה מזכיר את המוטיבציה מאחורי הייד. בהייד כאילו לוקחים את הפסקאות ושואלים עליהם שאלות ומדקסים את השאלות. אז פה זה אפילו שלב אחד יותר מתקדם, נכון? לוקחים את מה שהיה לו 5 star או thumbs up או איזשהו פידבק חיובי ממשתמש, ומה שמשתמש הכניס מדקסים חזרה כמסמכים. הבנתי נכון פחות או יותר? הבנת נכון, רק שהייד יש לו גם את הגישור של הדומיין גאפ. יש פה בעצם שני דומיין גאפס. דומיין גאפ אחד זה זה שאתה יכול לשאול שאלות שהן לא בשפה, לא בטרמינולוגיה של מה שהופיע בתשובות. אם אתה עכשיו מסתכל על איזשהו מאמר מדעי או רפואי, יכולות להופיע שם הרבה מאוד מילים של מחלות ותרופות ודברים בלטינית, שזה לא היה בשפה שמי ששאל, כי אתה גם לא יודע מי זה ששואל. אם זה שכתב את המאמר, אז זה משהו אחד. אם זה מישהו שקורא את המאמר, שזה רוב המקרים, אז הוא כנראה לא ידבר בדיוק בטרמינולוגיה של המאמר, ואז אתה יכול לפספס פה את ה-keyword שיכולים להשפיע על המרחק הסמנטי. ובנוסף, בהייד יש את ה-domain gap של הפילוג של משפטים שמנוסחים בתור שאלה, לעומת פילוג מסמכים שהם מידע, או תשובות או מידע, על ידי זה שאתה מג'נרט. אם נגיד במשפט מה זה הייד, אז הייד אתה לוקח query, שהוא שאלה, ובמקום לחפש את השאלה במאגר המידע, אתה מג'נרט עם LLM איזשהו מסמך שהיה יכול להיות התשובה ההיפותטית לאותה שאלה, ואת המסמך הזה אתה בעצם מחפש. וככה בעצם הם הראו שאתה יכול למצוא באמת מסמכים שהם יהיו עם היט הרבה יותר טוב למה שחיפשת. אז דיברנו הרבה על reliable rag, וזה רק אחד הטופיקים שיש בריפו. מה עוד מכוסה מבחינתך בתור מי שכתב את הקוד כזה, כאיזשהו מכנה משותף בין כמה אלגוריתמים ששווה לציין? יש מולטי מודל, שזה בעצם מה שיודע להתעסק עם דאטה שהוא לא רק טקסטואלי, שזה יכול להיות גם תמונות. ה-PR למימוש הזה נדחף ברגעים אלה ממש של הקלטת הפרק, אז אני מאמין שעד שתאזינו לפרק זה כבר יהיה קיים. וזה באמת מאפשר לכם, אם יש לכם מסמכים שמכילים טקסט ואז תמונה ואז טקסט, וזה יכול להיות סוגים שונים, אצלנו במימוש כרגע יהיה רק לטקסט ולתמונה, זה יכול להיות להתמודד עם דאטה שהוא גם כזה. אז זה ממש ככה ב-high level.
שאגב, זה נראה לי סופר מורכב, כי אני חושב כזה מסמכי PDF או דוחות, שיש לך דיאגרמה, ויש לך תמונות, ויש לך פסקאות, ויש לך טבלאות, ויש לך סיכום מנהלים למעלה. כאילו, אנחנו כבני אדם קוראים את זה ולא חושבים שיש פה הרבה מודליות. אני בכלל לא מדבר על וידאו ואודיו שהם בטח out of scope כרגע, אבל אפילו במסמכי PDF כאלה רגילים, יש המון המון עבודת רגליים, שצריך לעשות לפני שממצים את זה לשאלה תשובה. אם כן, אני אולי אוסיף איזשהו משפט, שאם זה תמונה רגילה של איזשהו תוכן, אז אנחנו יכולים להשתמש במודל כמו קליפ, למשל, שיש לו מודל אמבדינגס משותף לטקסט ולתמונה, ואז בעצם כל תמונה מקודדת לכדי אמבדינג, שאת האמבדינג הזה אנחנו נחפש, אחר כך אנחנו נכניס טקסט, אז הוא ימופה לאותו אמבדינג שמשותף לתמונות, או לחלופין כיום, כיוון שיש מודלי שפה שיודעים באופן מאוד מאוד טוב לנתח טקסט, אתה מעלה לו תמונה של, אפילו ב-UI של ChatGPT, אתה מעלה לו תמונה כלשהי ותשאל אותו מה יש בתמונה, והוא יודע להגיד לך ברמת פירוט מאוד טובה מה יש בתמונה. אז אתה יכול לקחת את הפירוט הזה ולייצר לו את האמבדינג כאילו הוא היה טקסט. משהו נוסף, שיטה נוספת, אם אנחנו עוברים הלאה, זה משהו שנקרא CRAG, שזה קיצור של Control RAG. זה איזשהו מודל שהוא שולף את המידע של הרג, ומסתכל על ה-relevancy score של מה שיצא. האם המסמכים ששלפנו הם רלוונטיים לקווירי מספיק, ולפי ערך סף שמשתמש יכול להגדיר, שזה מספיק טוב לו, אוקיי, אז אם זה מעל 0.7, אני יכול להשתמש במסמך הזה כדי לייצר את התשובה שלי, אבל אם זה מתחת ל-0.3, אז ה-relevancy score הוא ממש גרוע, ואז אני לא רוצה להשתמש במסמכים שלי, כנראה שאין שם את המידע למה שאני מחפש, ואני בעצם אשתמש בכלי של חיפוש באינטרנט עבור אותו מידע, ואת המידע הזה אני אקח מהאינטרנט, ואני אתן תשובה ממה שמצאתי. אז אני מניח ש-relevancy score זה בעצם ה-Quotient Similarity או Inner Product, נכון? נכון. אוקיי, מעולה. והרפים האלה הם נלמדים, או שזה משהו שהמשתמש מכניס? אתה יכול גם וגם. במימוש הנאיבי שלי, הם לפי מה שהמשתמש מכניס. אבל כמובן שאם יש לך מערכת שזה משהו מהותי שיכול לתת לשיפור, אז שווה להכניס שם איזשהו אלגוריתם למידה שיכוונן את הפרמטרים האלה. אני אוסיף, ככה דיברנו על הרבה שיטות מאוד נקודתיות לדברים, אז יש עוד שיטה נקודתית לשיפור הקונטקסט, שאתה יכול, הרי הגדרנו צ'אנקים, שהם, ברגע שיצרת את הצ'אנק ושמרת אותו בדאטאבייס, אתה שולף אותו בלי קשר למיקום הכרונולוגי המקורי שלו. ולפעמים אתה שולף צ'אנק שהוא מאוד, לפי סמנטיק סימילריטי, שהוא מאוד רלוונטי למה שחיפשת, אבל אתה אומר, היי, חסר לי פה קצת מידע על הדבר הזה, מידע שכרוך במסמך שממנו הצ'אנק הזה נשלף. אז אתה יכול לעשות לעצמך מין העשרה כזאת, אתה מראש מקודד את כל הצ'אנקים האלה עם איזשהו מטה דאטה של המספר אינדקס של מספר הצ'אנק הזה בקידוד כולו, או מיקום באיזה מסמך זה היה, ואז אתה יכול לשלוף את הצ'אנק הרלוונטי הזה שמצאת, אתה יודע מי האינדקס שלו, ואתה אומר, אוקיי, עכשיו בוא נעטוף אותו בקיי שכנים שהגיעו לפניי, והגיעו אחריי ממש בסדר הכרונולוגי של המסמך. ואז אתה בעצם מקבל איזושהי תמונה קצת יותר רחבה, קצת פותח את המפתח של מה שיכולת לראות, כדי, אולי זה יעניין אותך, קצת מה שקרה לפני ומה שקרה אחרי. יפה, רעיון יפה. זאת אומרת, מה שקרה לפני סדרתית, זאת אומרת, אם זה באותו ספר של הארי פוטר, והרמיוני אמרה, די כבר הארי, באיזה קונטקסט הדבר הזה נאמר. נכון. אני חושב שזה באמת טיפ נראה לי פשוט ושווה זהב. ונגיד קצת בגישה שלי, אני שומע מלא לאחרונה על כל מה שקשור ללנגרף, יש מלא ספריות שמכניסות את זה לגרפים, וראיתי שיש ממש חלק של גרף רג אצלכם בריפו. אני אשמח גם ללמוד יותר מה דעתך על הגישה ובאיזה אלגוריתמים אתה רואה שזה באמת עובד. אז אני רק אעשה רגע סדר שלנגרף וגרף רג זה שני דברים שונים לחלוטין,
גרף רג זה איזושהי שיטה, אם דיברנו קודם על זה שרוב הדאטה הוא שמור באופן שטוח, ואז אחר כך עשינו איזושהי בנייה היררכית של הדאטה, אז גרף רג זה צורה לשמור את הדאטה בצורת גרף, שזה בעצם ממש knowledge graph, שיש נוד שונים, שכל נוד מכיל מידע, והנודים מקושרים אחד לשני לפי קשרים שיש ביניהם, אם זה entities שונים של עלילה שיש ביניהם קשר, שחוו חוויות יחד, או לפי יוריסטיקות שאתה יכול גם להגדיר, ואז אתה יכול בעצם לטייל בגרף הזה, ולאסוף את המידע הרלוונטי, once שהכנסת איזשהו query, אז נגיד הגעת לנוד התחלתי, שהוא יכיל את כמו בכל רג אחר, בחיפוש אחר, מצאת את מי שהכי רלוונטי עבורך, והחל משם אתה יוצא לדרך של חיפוש של כל המסלול שקשור לאותו נוד, ואוסף מלקט את המידע בדרך, ומרכיב מזה תשובה. לגבי לנגרף, אז לנגרף זה בעצם framework שמאפשר לך לבנות agents. אולי זה יהיה מעבר חלק לתחום של ה-agents. אם במשפט אני גם אגיד על agents, ש-agent בעולמות של GenAI זה איזשהו מוח או מודל שפה שיש לו כלים שהוא יכול לבחור מתי להשתמש בכל כלי כדי להגיע למטרה מסוימת שהגדרנו. אז זאת הדרך, נקרא לזה נאיבית מבחינת המשתמש, כי מבחינת המשתמש הוא לא עושה הרבה, הוא נותן את הפרידום למודל שפה, לאג'נט, לנהל את כל הדברים מאחורי הקלעים, לצאת לדרכו ולפתור משימה, או לא להצליח לפתור משימה, באמצעות סט של כלים שניתנו לו. כאשר לנגרף, ופה אני עושה פרסומת לאריסון צ'ייס, זאת פלטפורמה שמאפשרת לך לכתוב את הפלואו של הלוגיקה של הסוכן שאתה רוצה שיפתור את המשימה שלך. זה קצת כמו מכונת מצבים, שפשוט כל נוד במכונת המצבים וגם הקשתות של הגרף, הם יכולים להיות פונקציות שמבוססות על LLM. אז אולי כאן אני אגיד באיזשהו משפט על המימוש של מה שעשיתי שנקרא Controllable RAG Agent, שזה שילוב של RAG ושל Agent, שהמטרה שלו זה לפתור משימות שהן משימות RAG קשות. למשל, ה-use case שלקחתי במימוש הזה כאן זה של הארי פוטר, ואנחנו רוצים לשאול שאלה של מי הייתה הדמות שעזרה לבחור הרע שניסה לנצח את הגיבור של העלילה. זאת שאלה שאי אפשר לפתור אותה באמצעות רג שמבוסס על חיפוש סמנטי כזה או אחר. יש פה כמה שלבים שצריך להבין בדרך כדי למצוא את המידע. אז באמת באמצעות מימוש של לנגרף, אני אגיד את זה במשפט וחצי, ומי שכמובן ירצה יוכל אחר כך לקרוא ולהיכנס לזה יותר לעומק. אז אנחנו בעצם לוקחים איזושהי שאלה, ואנחנו משתמשים בקומפוננטה שנקראת פלנר, שבונה רשימה של סטפס שאנחנו נרצה לממש, כדי להצליח לפתור את הבעיה הזאת. זה מה שהוא חושב באותה נקודת התחלה. ואחר כך, אחרי שהוא בנה לעצמו את המסלול הזה, אז כל שלב במסלול הוא מפרק להאם זאת משימה של retrieval, או אם זאת משימה של answer. ובהתאם לזה, אז אם זה retrieval, אז יש כל מיני סוגים של retrieval. אם אתה רוצה לעשות retrieve ל-book chunks, אם אתה רוצה לעשות retrieve ל-book quotes, שזה ממש ציטוטים, כדי שתוכל לתפוס מידע ברזולוציה גבוהה, או retrieve summaries, שאתה רוצה להסתכל ברזולוציה קצת ביותר ב-high level, אתה אוסף את המידע, ומצד שני, אם זה היה משהו שהיית צריך לענות על שאלה בדרך, אז אתה עונה על השאלה בדרך, אוסף איתך את המידע החדש שיש לך, מסתכל על כל מה שעשית עד עכשיו, ועל מה שיש לך, ואתה אומר, אוקיי, מה אני עושה מכאן הלאה? האם אני יכול כבר לענות לשאלה? אם כן, אז יופי, אני אענה לשאלה.
אם לא, אני אעדכן את התוכנית שלי, ואני אמשיך בלופ עוד פעם לאיטרציה הבאה. משהו שהוא כזה, ויש פה עוד קומפוננטות יותר קטנות פנימיות שלא הזכרתי, זה משהו שאתה לא יכול לצפות מאג'נט של משהו שהוא נטו מבוסס LLM עם טולס, לפעול בדיוק לפי היוריסטיקה הזאת. אז ככל שאתה יודע יותר איך אתה היית רוצה לפתור את הבעיה שלך, אני הייתי ממליץ להשתמש במימוש של גרף של הפתרון, ככה אתה לוקח אתה עובד יותר קשה מן הסתם, אבל אתה גם לוקח את השליטה לידיים שלך של איך אתה רוצה שהפתרון ילך להתנהל. האמת שהתזמון הוא מאוד מעניין. אתמול, אולי שלשום, יצא GPT-O1, שבעצם בדיוק עושה את זה, אנחנו לא יודעים בדיוק מה קורה שם, אבל מכניס איזשהו chain of thought לתוך התהליך. יצא לך לשחק איתו קצת? לא הספקתי, רק לקרוא עליו קצת. כן, זה באמת מאוד טרי. אז באמת נראה, אני מרגיש שאנחנו יכולים לדבר שעות, ואני גם תוך כדי כזה מסתכל מה יש בריפו, ובאמת נראה לי שאני אתפלא מאוד אם כיסינו אפילו 50% מהתוכן שיש שם, ולכל אחד יש גם מימוש, וכמו שרק הזכרנו כזה במילה את לנגרף, הוא מאוד מוטמע בתוך הריפוז, וזה גם רק אחד, דיברנו רק על רג טקניקס, גם לאחרונה שחררת את Gen AI Agents, אם אתה רוצה להגיד מילה וחצי עליו, נראה שווה פרק בפני עצמו. אז בגדול די התחכיתי אחרי הקונספט של הריפוזיטורי של הרג, מבחינת הפורמט, ככה שגם שם יש אוסף של agents, זה מתחיל מאג'נטים מאוד מאוד פשוטים של conversational agent, של קוד מאוד קצר, שזה רק למי שנכנס לתחום ורוצה לקבל טעימה, ואיך כותבים את זה, וגם קצת להבין את הסינטקס אולי, וזה הולך ועולה ברמה ובגיוון של ה-use cases של המימושים השונים, ובאמת המטרה, כמו בריפוזיטורי הקודם, זה באמת להנגיש את המידע ואת הפרקטיקות עבודה למי שרוצה לעבוד עם הכלים האלה, וזה מתאים כמובן לאנשים שהם חדשים בתחום, אבל זה גם מתאים לאנשים שהם כבר מתעסקים בתחום. יש את הקהילה סביב הריפוזיטוריז האלה, שאנחנו כל הזמן מתעדכנים במאמרים החדשים שיוצאים ובשיטות החדשות, ואנשים מוסיפים באופן עדכני תכנים לתוך הריפוזיטוריז. אז כן, אתם לחלוטין מוזמנים להסתכל ולהתרשם וללמוד. אז מאוד תודה ניר, ונראה לי שאנחנו צריכים לעשות איזשהו פרק המשך